הבקשה שלנו מאוד צנועה, לעטות מסכות ולצאת ולהתחסן. במיוחד אני פונה מכאן לבני הנוער. אני יודע כמה אתם רוצים בקיץ לבלות, ואתם תוכלו לבלות בקיץ. יש לי 4 ילדים בגילאים האלה, אנחנו לא רוצים להטיל שום מגבלה, לא מסיבות ולא טיולים ולא כלום. אבל דווקא בגלל זה, אם אתם לא רוצים שיהיו עליכם מגבלות, תצאו היום להתחסן, דברו עם ההורים שלכם ותצאו להתחסן.